אז למה נוצרה טכנולוגיית הבלוקצ'יין והביטקוין? בשנת 2008, בגלל חוסר האמון במערכת הפיננסית, עקב המשבר הכלכלי הגדול, שגרם לאנשים להפסיד את כספם, כמובן בנקים פשטו רגל, ואנשים לא יכלו למכור את נכסם. נוצרה טכנולוגיה חדשה בשם בלוקצ'יין, ששום גוף מרכזי או מוסדי לא שולט בה. היא נוצרה על ידי סטושי נקמוטו. כמובן שזה שם בדוי. והוא גם המציא כסף דיגיטלי שיכול לעבור לכל מקום ללא אישור של שום גוף ושאף אחד לא שולט עליו. אנחנו שולטים, אנחנו מפתחים אותו. והטכנולוגיה הזאת היא באה לשפר את מה שהיה פגום. אם היינו פעם בסניף הדואר שולחים מכתבים, היום אנחנו משתמשים באימייל, ותוך 2 שניות הדואר אצלנו. הכסף שלנו, שהיום כולו כמובן הוא דיגיטלי, כולל הבנקים או אמצעי תשלום דיגיטליים, לעומת המזומן שהיה פעם, שהיינו מקבלים. אז לאן אנחנו הולכים? מה המגמות שהולכות לבוא ב-2025? בטכנולוגיית הביטקוין מקבלים תמלוגים על כל בלוק. והתמלוגים האלה בכל אירוע אלווין נחצה בחצי. מה שמוריד לנו את ההיצע וגורם לביקוש רב. וכל סייקל עד היום היה באזור ה-500 ימים וגרם לעליות מחיר חדות והכפלות מטורפות במטבעות האלטרנטיביים ובביטקוין בכלל. אז היום, אחרי 250 ימים בערך, אחרי אירוע החצייה, אנחנו בחצי הדרך של הבולרן. תקופת העליות הרצופה בחצי הדרך. מה שאנחנו יכולים לצפות בעליות חדות בזמן הקרוב. עם כניסתו של טראמפ לנשיאות וקבינט הקריפטו, הסייקל הזה הולך להיות הרבה יותר משמעותי. אז איך אנחנו יכולים לעזור לכם? אז אחרי כל העבודה של שנים של למידה, של מחקר, של השקעות, של אתגרים וכמובן הצלחות, אנחנו באנו לכאן בשביל לגרום לכניסה שלכם להיראות קלה. אתם מבינים שהגופים המוסדיים, המדינות, כולם קונים. אפילו מכינים לנו טיוטות לקרנות רזרבה לאומיות על הביטקוין, שינויי חוקים, רגולציות. השוק הזה לא מחכה לכם. ואתם לא רוצים לפספס, כי זה לא סתם עוד מניה. אפילו הפד האמריקאי כינה את הביטקוין הזהב הדיגיטלי החדש של העולם. אז אתם יודעים שכסף זורם לשוק. אתם יודעים שזה טכנולוגיה שמשנה עולמות. אז תפסיקו לחיות במרוץ העכברים. במרוץ שאנחנו קמים אליו בבוקר, מכינים סנדוויצ'ים לילדים, לוקחים אותם למסגרות, הולכים לעבודה מ-8 עד 5, חוזרים, מתמודדים עם המקלחות, קניות, כביסות, מטלות, לא נגמר, מלחמות, אינפלציה, עליות מחיר, מע"מ, סל קניות, גנים. לא נמאס לכם? חשבתם פעם, עצרתם לרגע? שאלתם את עצמכם? האם אני מרוצה מהמקום שבו אני נמצא? האם יש דרך אחרת לחיות? דרך אחרת לחיות את החיים שלכם? החיים שלכם יכולים להיות אחרת. זה עניין של החלטה. ואני כאן כדי להראות לכם איך. שלום, אני מעיין ישראלי, בן 34, נשוי באושר ואב ל3 ילדים. אני רוצה לשתף אתכם במסע שלי על איך אני הגעתי לעולם הקריפטו, מטבעות הדיגיטליים והבלוקצ'יין, ואיך אני מאמין שזה יכול לשנות את החיים שלכם גם. הכל התחיל בשנת 2016, ביום החתונה שלי. הייתי בטופ העולם, וכשפתחנו את המתנות בבוקר, גיליתי שקיבלתי מתנה מיוחדת. ביטקוין על דף נייר. כמובן שלא ידעתי עד אז כמה המתנה הזאת תהיה משמעותית עבורי, אך הכל השתנה בשנת 2017. עולמי קרס, האמנתי בבן משפחה שלקח ממני כל כספיי, והכנס אותי לחובות ענקיים. הייתי במקום הנמוך ביותר, עם כל הלחץ שסבב אותי מכל הכיוונים, שאשתי בהיריון עם ילד ראשון, אמא שלי לחצה עליי ללכת ללמוד, ולמצוא עבודה מ8 עד 5, אז זה לא אני. זה פשוט לא הייתה השגרה שאני רציתי. אני רציתי משהו אחר. רציתי לחיות חיים אחרים. ובדיוק אז, בעידן של טכנולוגיה, הבלוקצ'יין והביטקוין, הראו לי את הדרך. זה היה הדבר היחיד שראיתי בו פוטנציאל אמיתי, ושלא תטעו, הדרך באמת לא הייתה קלה. עשיתי המון טעויות. הרווחתי, הפסדתי, בזבזתי הרבה כסף, טיילתי בעולם. אפילו קניתי סירה, קניתי שעון יקר, אבל כל הדברים האלה לא חשובים. כמובן שעם הזמן צברתי כסף
ניסיון, התבגרתי, והבנתי שזו הדרך שלי. לשם אני רוצה ללכת. אז אתם שואלים בטח את עצמכם, איך אני יכול לעזור לכם ומה אני יכול להציע לכם. אז לפני זה אני רוצה להגיד לכם, לא היה לי מסחר, לא היה לי עסק, גם לא היה לי כסף להתחיל. הייתי סוחר מהבית תחת לחצים עצומים, אבל אני ידעתי מה אני רוצה. אחרי ניסיון של 8-9 שנים, כמובן שעם טעויות, אבל עם הצלחות רבות ולמידה מתמשכת, אני כאן כדי לעזור לכם להבין את המהפכה הפיננסית הדיגיטלית. וכולנו נהיה בה, ואנחנו חייבים להיות בה. השאלה רק מתי ניכנס לשם. אז אני רוצה שתדעו שההתפתחות הדיגיטלית היא כבר כאן, והעולם ממש משתאה מולה. אנחנו נמצאים בשינוי דרמטי. יכולים להבין שדואר הפך לאימיילים, כסף מזומן הפך לאפליקציות תשלומים, והבנקאות הדיגיטלית צוברת תאוצה. אז עכשיו הגיע הזמן שלכם להבין את הבסיס של הביטקוין, להבין את טכנולוגיית הבלוקצ'יין, להבין איך אפשר לצאת מהמרוץ הזה ולבנות חיים כלכליים טובים יותר. איך העסק שאני בניתי יכול לעזור לכם. אחרי כל כך הרבה שנים פתחתי את טרילמה, עסק שמלווה אתכם יד ביד להצלחה כלכלית ולעתיד טוב יותר. אני כאן היום, כאן כדי לשתף אתכם בידע, בניסיון שצברתי, על מנת שתוכלו להימנע מהטעויות שאני עשיתי. בטרילמה אנחנו מציעים בניית אסטרטגיות אישיות שמותאמות בדיוק לכם, אחרי אפיון עמוק שאנחנו עושים ללקוח, הדרכות פרונטליות כדי שתלמדו בכלל איך לבצע את הפעולות עצמם, ייעוץ וליווי צמוד, עם תמיכה בלתי נגמרת, כדי שאתם תהיו בטוחים בכל צעד בדרך. אל תחמיצו עוד הזדמנות. אני לא יכול להבטיח לכם את אותם הכפלות שאני עשיתי על הכסף שלי. אני יכול להבטיח לכם שאנחנו בהתחלה. אני יכול להבטיח לכם שרק 8% מכלל העולם מחזיק היום ארנקי קריפטו. והעולם נמצא עדיין בשלב מוקדם. אנחנו נמצאים בנקודת התחלה שבה יש הזדמנויות, שבה הפוטנציאל הוא עדיין גדול מבעתיד, וזה לא יחזור על עצמו. ואם אתם לא רוצים לפספס את ההזדמנות הזאת, זה הזמן שלכם. היום, לקבל החלטה כמו שאני עשיתי, היא אולי נראית קצת מסוכנת, אבל אתם לא יודעים שיש בלוקצ'יין מוסדי ויש בלוקצ'יין פרטי, שמתכנתים אותו לפי הצורך, ומורידים את רמת הסיכון של הדברים. אז אתם צריכים להבין שהטכנולוגיה החדשנית הזאת היא כאן כדי לשנות לכולנו את החיים. ואני כאן כדי שאתם תוכלו להתמקד בצמיחה אישית פיננסית, שאנחנו עוקבים אחרי השוק, אחרי מגמות חדשות, אחרי כל שינוי שיכול להשפיע על ההשקעות שלכם, כדי שאתם לא תצטרכו. תנו לנו להיות המומחים בשבילכם. הדרך להתחיל היא נורא פשוטה, ותאמינו לי, יש הרבה יותר הזדמנויות ממה שחשבתם. אנחנו לא מדברים על קורסים אונליין, אלא על ליווי אישי, על הדרכה פרונטלית אישית, בסביבה חמה וממוקדת. כל אחד מכם יקבל את הכלים וההכוונה שתואמים לצרכים האישיים שלו. כל תיק שנבנה כאן, נבנה במיוחד בשביל הלקוח. אז אם אתם מוכנים לצאת מהמרוץ הזה, ולהתחיל לעצב את העתיד הכלכלי שלכם, ולמצוא הזדמנויות פיננסיות שלא דמיינתם, ואפילו לא הכרתם, אתם במקום הנכון. הזמן לשנות את הדרך בה אתם חיים, הוא עכשיו. הוא לא אתמול, והוא לא מחר. הוא עכשיו. תנו לנו לעבוד בשבילכם, וביחד נצא לחופש כלכלי אמיתי, עם מהפכה פיננסית דיגיטלית שמשנה עולמות.